הקדוש ברוך הוא ממית ומחיה, גם קובע כמה אדם יחיה בעולם הזה. מצד שני, אנחנו יודעים שהרפואה המודרנית רק הגדילה את תוחלת החיים. לפני מספר שנים חי אדם ממוצע 50 שנה. לעומת היום, בזכות הרופאים והרפואה המודרנית, הממוצע הוא 70 שנה. זה נראה סותר זה את זה. בתורה כתוב, ורפו ירפא, אומרים חז"ל, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. כלומר, אם לא שהתורה הייתה אומרת לרופא תרפא, ההיגיון היה אומר, אם אלוקים עשה את האדם הזה חולה, איך אתה מתערב לו ומנסה, אם אלוקים רוצה שהוא ירפא? אבל הפירוש, אומר הרמב"ן, שהקדוש ברוך הוא אומר לרופא, אני בראתי את העולם בצורה כזו שהאדם הזה, התיקון שלו להיות חולה, וחלק מהתיקון שאתה תרפא אותו. נתתי לך את החוכמה ואת התבונה שאתה תטפל. אגב, זה עונה על שאלה, לפעמים אנשים הולכים לרופא, קיבלו תרופה ולא לקחו את התרופה, בכל זאת הבריאו. עד עכשיו היה חולה, יצא מהרופא, פתאום עברי. כי התיקון שלו היה עצם זה שהוא הלך, דבר שהרבה יכולים להעיד עליו. גם בעניין הזה, שכשרואים שתוחלת החיים גדלה בזכות ההתקדמות הרפואית, החידושים, כל זה חוכמה שהקדוש ברוך הוא נותן לבני אדם כדי לקדם את העניין. ואין ספק שכמו שרואים בעולם תהליכים מדיניים שונים של האסלאם שנעשה גוש, הנצרות שלאט לאט מרימה ראש, כמו שדיברנו בעבר, שיבוא יום שהנוצרים ימאס להם ויתאחדו ויקומו, ולאט לאט רואים איך העולם הולך לפי כל התרחישים שבתנ"ך. גם העניין הזה שתוחלת החיים הולכת וגדלה, זה גם חלק מהתהליך של לקראת גאולה. כתוב שבזמן ביאת המשיח אנשים בכלל לא ימותו. לא רק שתוחלת החיים תגדל, לא ימותו בכלל. בילה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. אחרי תחיית המתים, כל מי שיקום לא ימות יותר.